והפעם במגזין. בתזמורת הבוסטנאים, האקורדיונים תופסים את מרכז הבמה. להקת המחול קומפס מביאה את מחול הפלמנקו אל מחוזותינו. בתקופת השואה, ניצלו אלפים מיהודי אירופה בעזרתם של יהודים מגלות בבל שחיו בסין. ולסיום, נצא ללגום קוסבירה ברובע הנמל המחודש בחיפה. שהקהל רואה, הוא לא רגיל לראות דבר כזה, זה לא תזמורת פילהרמונית. והסוד ההצלחה העיקרי שלנו הוא בזה שאנחנו מציגים ריפרטואר שמנמבר לנמבר של התוכנית, הקהל מופתע. הוא לא חיכה לזה. יש לנו בסביבות 20 אקורדיונים, 20 אקורדיוניסטים שמנגנים, מחולקים לכמה קולות. זאת תזמורת שכנראה שאין כמוה, שכל כך הרבה אקורדיונים ביחד עם כלים אחרים, כאשר את כל העיבודים עושה אורי חודורוב. הוא המנצח והמעבד שלנו. לנו יש ריפרטואר לכל אורך הקשת, מוזיקה קלאסית קלה, שירי ארץ ישראל, מוזיקה יוונית ואיטלקית, ואוסטרית, וספרדית, ודרום אמריקאית, והכל מכל כל. כתבתי את העיבודים שונה לגמרי מאשר כל מסלול שלומדים באקדמיות, כי זה לא היה תופס לגבי התזמורת שלנו. אני לא עובד לפי הספר, אני עובד לפי מה שיש. בתזמורת שלנו כותבים את העיבודים לפי הנוכחות בחזרות. למה אקורדיון בעצם לא תפס מקום בתזמורת קלאסית? לא כתבו לזה מלכתחילה. האקורדיון הומצא בתחילת המאה ה-19, כאשר כל הפורמט של תזמורת סימפונית, כן, הוא הוכתב כבר 100 שנה לפני כן. כל פעם שאני רואה את החברים נהנים ממה שאני כותב להם, הם שותים את דבריי בצמא. אנחנו נהנים לשלוח נציגים פה לפאב, אנחנו נהנים לבוא ולראות את כל תושבי המקום פה של רמת אפעל. יש פה אנשים מקסימים, האווירה פה נותנת לי תיאבון. שלכם. בעיקר משנות ה-45 ומעלה. אנחנו מופיעים בהרבה חלי תרבות. כל מי שרוצה. זה תזמורת מאוד מיוחדת. לא נותנים לנו לרדת מהבמה. אנחנו לא כל כך מפרסמים.
אין לנו פרסום בחוצות או פרסום בעיתונות. זה עבר מפה לאוזן, לאט לאט התחלנו ללעוד והתחלנו להופיע בהמון מקומות. אני מנגן חצוצרה מילדות, מכיתה ג' ד'. אני סבלתי מבעיה של אי ספיקת לב, שהלב שלי היה פשוט חלש, ואני ממתין להשתלת לב, וכיוון שמצב ההשתלות בארץ הוא לא מרומם מאוד, אז יש איזה מכשיר שהתקינו לי בלב, שזה נקרא לב מלאכותי, שזה בעצם משאבה שפועלת על בטריות, וזה התיק שמתלווה אליי כל הזמן. עברתי אשפוז די ארוך ועברתי ניתוח, והשתילו לי את המכשיר הזה עד שיהיה לב, ואז יוציאו לי את המכשיר, ישימו לי לב מתורם. וניסיתי לחזור לחיים שלי, לשגרה כמה שיותר. וחלק גדול מהשיקום שלי זה לחזור לנגן. והרופאים אפשרו לך לחזור? לא שאלתי אותם. הרופאים יודעים שאני מנגן. הם יודעים. הם יודעים ועוד איך. גם באו לאופי. ביקשו ממך שתנגן שם? ביקשו. נגנתי. כששואלים אותי איך אתה מרגיש עם המכשיר הזה, אז אמרתי, מה האופציה הנוספת? אין לי אופציה נוספת, זה או זה או... ועושה טוב, כי הוא מנגן כל מיני מוזיקה, גם לדינו, הכל, וזה מאוד כיף. כשאנשים שומעים את הנעימות האלה ומוחאים כפיים באמצע ההופעה, ובאים בסוף ההופעה ואומרים, אין לך מושג מה עשיתם לנו ואיך ריגשתם אותנו, החזרתם אותנו 40-50 שנה אחורה. אז הדבר הזה באמת עושה לנו טוב. אז עושים, אז עושים, בקינא קוסה מקיק, נו. להקת הפלמנקו הישראלית קומפס קיימת כבר 17 שנה ומופיעה בארץ ובכל רחבי העולם. בשביל מיכל נתן, מייסדת הלהקה והמנהלת שלה, הפלמנקו אינו רק ריקוד, אלא גם דרך חיים. רוב הלהקות המחול הכללי, באופן כללי, וגם הפלמנקו, הן בדרך כלל מופיעות בקו מסוים. זאת אומרת, או אם נדבר על פלמנקו כרגע, אז או שהלהקה מתעסקת בפלמנקו מסורתי, כי ככה באמת המנהל הלהקה או הרקדנים של הלהקה, זה מה שמעניין אותם, להתעסק בפלמנקו מסורתי, או שזו להקה נורא חדשנית, שמתעסקת רק במודרנה. אני חושבת שמה שמאפיין את הלהקה שלנו, ואני חושבת שאין הרבה דוגמאות כאלה באמת בעולם, זה שאנחנו מתעסקים בשני התחומים באותה רצינות ובאותה אהבה ובאותה תשוקה.
מגיל 5 אני רוקדת בלט קלאסי, מחול מודרני. ההורים שלי שלחו אותי לרקוד, הם שלחו אותי כי הייתה לי בעיית רגליים, היה לי בעיה אורתופדית ברגליים. הרופא, האורתופד של ההורים שלי אמר להם, שלחו אותי לרקוד בלט במקום להתחיל לשים לה סדים ברגליים, וככה בעצם הגעתי לרקוד בלט. בערך בגיל 7 ידעתי שאני רוצה להיות רקדנית ומורה לריקוד. אחד הדברים שאני זוכרת מאבא שלי, שהוא תמיד אמר לי, כל מה שתרצי לעשות, את תצליחי לעשות. לפני הצבא, אחרי הלימודים שלי בתיכון, נפגשתי עם הפלמנקו בתור שיעור חובה שנתנו לנו במסלול שלמדתי בו, ופתאום נפקחו עיניי. הבנתי שזה לא ריקוד ככה חופשי כזה שכל אחד עושה מה שהוא רוצה, אלא יש פה דיסציפלינה, אבל יש גם מעבר לזה המון יצרים והבאה. יש הרבה רקדניות או רקדנים שהגיעו אליי, מאוד מוכשרים, לא קיבלו תמיכה מהבית. כאילו, אוקיי, מגיעים לגיל 18-20, אוקיי, עכשיו צריך ללמוד. ללמוד מחול זה לא מספיק ראוי, צריך ללמוד לתואר. ואני חושבת שמגדלים אולי אנשים שיש להם פרנסה לא רעה, אבל ממורמרים. מגיל 15 אני מצאתי את עצמי גם מלמדת, וזה דבר שהוא גם הפשן שלי. לצד הריקוד, ההוראה היא משהו שאני מרגישה שהוא כמעט ייעוד שלי, לצד האומנות. רקדני להקת הפלמנקו קומפס, בנוסף להופעות, רואים לעצמם שליחות להפיץ את בשורת הפלמנקו בכל רחבי הארץ. קבוצות של ילדים ומבוגרים, בני כל הגילאים, לומדים במסגרת הלהקה את רזי המחול. תחום המחול באופן כללי והפלמנקו בפרט, הם תחומים שדורשים לא מעט ריכוז ודווקא עבודה קוגניטיבית לפעמים אפילו יותר קשה ממה שדורש מהם הדברים היומיומיים. יש המון המון ילדים שמוצאים בתנועה המון ביטוי, והתנועה בכל העיסוק בכלל עם הגוף לעומת מצב של לשבת בכיתה ורק לפתור תרגיל בחשבון נותן להם המון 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 ביטחון עצמי, והם מוצאים שם מקום חדש שהם לא יכולים, שהוא לא יכול לבוא לידי ביטוי בשום דבר אחר. יש לנו פרויקט מקסים. אנחנו לפני כמה שנים, לפני 5 שנים בערך, העלינו את שלגיה ושיבת הגמדים, מופע לכל המשפחה, לילדים, בפלמנקו, עם טקסטים. ואז קיבלנו תקציב ממפעל הפיס לתרגם את ההצגה לערבית. וזהו, וההצגה יצאה מקסימה. אנחנו רצים איתה במגזר ואוהבים אותה. ואנחנו נורא מתרגשים מזה, זה פרויקט מקסים בעיניי. איזה טיפים יש לך לתת לרקדניות, לרקדנים בתחילת דרכם? מגיעות אליי הרבה רקדניות לאודישנים, רקדניות פלמנקו. אז השאלה הראשונה שאני שואלת אותן, לפני שאני בכלל רואה איך הן רוקדות, זה למה אתן רוצות להיות רקדניות. מה שקורה זה שבאמת בתור ילדות, הרבה ילדות, ילדים, יש להם איזה חלום להיות רקדן. אז הם אולי מדמיינים אותם עם הטוטו, עם השמלת זנב, עם המניפה, עומדות במרכז הבמה, עם ספוט נהדר, וכל הקהל עומד ומריע. בפועל, להגיע למקום הזה צריך שנים של לנשום ולאכול אבק, מה שאנחנו קוראים, הרבה תסכולים, הרבה קשיים, תחום של ריקוד בכלל בעולם, אבל במיוחד בארץ, הוא לא תחום נורא מתגמל כלכלית, אין מה לדבר, יש הרבה תסכולים בדרך, גם נפשיים, ומי שלא באמת מרגיש שהוא לא יכול בלי זה, אז לא חייב לעשות את זה. בתור ילד היה בי את הצורך
לזוז ולרקוד, ונורא רציתי, ולא ידעתי איך לעשות את זה, ואיפה עושים את זה. והדבר שחשבתי עליו זה בלט. עכשיו, לא היה לי את האומץ לעלות על טייץ, או נעלה בלט רחמנה ליצלן. זה משהו שלא נתפס בעיניי שאני אעשה את זה, כי גם ככה זה היה כל כך חריג. הייתי לבד בבית, רוקד, כשאף אחד לא היה בבית. עד שבאיזשהו שלב אמרתי, אני צריך לסגור פה איזשהו מעגל עם הפלמנקו בפרט. דווקא הפלמנקו כל כך דומיננטי במי שאני היום, ובאופן שאני מתנהל, אז הוא שם. הפלמנקו, בגלל שהוא נורא יצרי, אז יש בו באמת משהו תרפויטי, בזה שאתה רוקד, אתה מביע את עצמך, אתה משחרר, אתה מרשה לעצמך. כאילו, כשאתה מגיע כבר גם לרמה מקצועית, אתה מרשה לעצמך להביא צדדים על הבמה, שאולי אתה לא מרשה לעצמך להביא אותם בחיי היומיום. אז אין ספק שיש בו את האלמנט התרפויטי. ובצד השני, נגיד, להתמודד מול חוסר ביטחון שלכולנו יש, ואתה רואה שבתחום מסוים אתה מתגבר, אז למה שלא תתגבר גם בתחומים אחרים? הצלחת פה, אתה יכול להצליח בכל דבר אחר. היה לי לפני שנים בחור שהוא היה חולה סוכרת נעורים. והוא כנראה באיזשהו סיבה כלשהי, כנראה מהילדות שלו, גדל עם איזה סוג של חוסר ביטחון עצמי. אבל הוא היה מאוד מבריק, והוא למד פיזיקה גרעינית. והוא התחיל אצלי תהליך ללמוד, והוא היה פשוט מאוד חרוץ ומאוד טוב, והוא התחיל להופיע איתנו, אני מדברת לפני די הרבה שנים. ובסופו של דבר, הוא הגיע לעבוד בנאסא. הוא זמן לעבוד בנאסא. ואני זוכרת שהוא אמר לי, שהוא כל הזמן אמר לעצמו, אם אני הצלחתי להתמודד עם הפלמנקו ולהגיע למה שהגעתי, ולעלות בסוזן דלל, ולעלות בבמות ולהופיע, קול קטן עליי, אני יכול להשיג את הקול. איך והילדים מתמודדים עם אימא שהיא רקדנית פלמנקו? אוקיי, אז קודם כל, בראש ובראשונה, זוגי היקר, יאיר, הוא תומך בי ב-100%. כשאני נוסעת החול למשל, הוא נשאר עם הילדים. יש לי שני בנים ובת. הבנים אף פעם לא הייתה בכלל אופציה לריקוד, זאת אומרת, כאילו, מה פתאום ריקוד. הבת שלי מאוד רצתה לרקוד, אבל לא פלמנקו בשום אופן. זאת אומרת, היה לה אנטי לפלמנקו, היא רקדה בלט והיפ-הופ וכל מה שרק אפשר, התאמנות אומנותית, התאמנות קרקע, לא לגעת בפלמנקו. ואז כשהיא הייתה פחות או יותר בת 12 או 11, היא פתאום אמרה פלמנקו. והיא התחילה לרקוד, וזה היה ממש מדהים, כאילו היא התחילה לרקוד כאילו שהיא כאילו רקדה לזה תוך כל חייה. היו לך מצבים שהרגשת שאת לא יכולה יותר? בוודאי, עד היום. יש, בגלל זה אני גזיות אומרת שזה תחום שיש בו הרבה תסכולים, כי זה תחום שאתה מתעסק עם עצמך, עם הנפש שלך, זה תחום שגם אתה הרבה לבד, אין כל כך הרבה את מי לשתף, לא כל מי שמסביבך, כולל משפחה קרובה, לא באמת יכולים להבין את הסערות שעוברות לך בפנים. עד היום, כאילו יש לי רגעים שאני אומרת זה, אולי די, אולי כבר עשיתי את שלי, אולי כבר הגיע הזמן לפרוש. אבל לא, אני תמיד אומרת, כאילו, אקום בבוקר, ואז מה? אני אשב בבית, אכין ארוחת צהריים למשפחה, שזה נורא נחמד. שום דבר לא נראה לי מספיק עם בשר, או מספיק עם להט, כדי שיהיה לי את האלטרנטיבה. מה פסגת השאיפות שלך בקריירה? אני לא יודעת מה הפסגה, אבל השאיפה שלי היום, האמת היא שזה כבר כמה שנים, זה באמת שהלהקה שהיא מאוד מצליחה בארץ, ויש לה הכרה מהממסד ומהקהל, שתהיה גם הלהקה מצליחה ומוכרת בעולם.
שיכירו את הפעילות שלנו, שיכירו את ההפקות שלנו, את הייחודיות של הלהקה, שנפרוץ גם מחוץ לגבולות המדינה. בספרך אתה כותב, ספרך שקוראים לו יהודי, האופיום והקימונו, אתה מעלה סיפור היסטורי מאוד חשוב ולא ידוע ברבים, על הצלת יהודים מאירופה למזרח הרחוק. ספר לנו. במזרח הרחוק, בשנגאי, בהודו, בבומביי, בסינגפור, היו יהודים מבבל שהיו עשירי עולם. וכל אדם ידע מי זה ויקטור ססון. היום מי שנוסע לשנגאי רואה את הבנייה שלו על גדות היאנגצי. היו להם עסקים מפותחים והיה להם לב פתוח לקלוט עשרות אלפי ניצולי שואה בסין, בסינגפור ובהודו. בכמה אלפים אתה מדבר? מדובר ב-25,000 מגרמניה ו-2,000 בפולין, והחשוב הוא ישיבת מיר, הישיבה היחידה בישיבות פולין המפוארות, נותרה בשלמותה, הגיעה ליפן ואחר כך הגיעה לשנגאי וקיבלה להתאכסן בבית כנסת. העשרות אלפים שהגיעו לשנגאי ניצלו וחיו, חלקם התפרנסו גם ופתחו עסקים וחיו חיים כמה שאפשר רגילים כפליטים. הייתה גם סיסמה, עזבו את בעיית הפליטים לספרדים העשירים. בית הכנסת הכי מעניין בשנגאי הוא בית הכנסת על שם אהרון חרדון, שנבנה בידי בודיסטית, ליזה חרדון. והבודיסטית אותו סיפורה מרתק, משום שהיא הייתה בסך הכל מוכרת פרחים בשוק של של ננטאו, שנגאי העתיקה, ויכולת אז לקנות בדולר, $2, כל נערה בת 15-14. אבל מיודענו סאלח חרדון התאהב בבודיזם ובנה מעון ל-36 זרים בודיסטים. יום אחד בא מישהו מהם ואומר לסאלח חרדון שהוא צריך להתחתן עם הנערה הזאת מוכרת הפרחים בננטאו. מאחר והוא העריץ את הבודיזם, התחתן איתה, וכמובן קמה מהומה בבגדד, בבומביי, איפה שיש רבנים, זעקו, צעקו, אבל התחתן. והבודיסטית הלכה לאוניברסיטת שנגאי, קנתה את הבניין היפה ביותר, הרסה אותו ובנתה בית כנסת מפואר עם אפשר לראות אחסון. כשהושלם בית הכנסת לא היה מה לעשות בו, אז בא רב הנטמן מגרמניה, שהיה ניצול שואה מגרמניה, הביא ספר תורה שניצל בליל הבדולח ועשה את טקס חנוכת בית הכנסת. זמן מה אחרי זה מגיע ישיבת מיר מיפן והיא נותנת להם את בית הכנסת הזה במתנה, שיתאכסנו ויחיו בו. 25,000 נקלטו על ידי כמה יהודים מעיראק היו בשנגאי, 200, 300, והכילו אותה, ובתי ספר מכובדים פתחו לילדים, וכך הלאה, קבלת פנים בהחלט, יחסית למספרים, מדהימה. Okay.
איזה יופי. אתה רואה, בואי, קרונצ'ק, קרונצ'ק, בואי, בואי.